רגע אחרי פתיחה אני מחפש אותך עם מעיל מפרווץ נאי, עומד מחכה רק לך, מציע לך את הלושן, את חוטפת במהרה ואז את לי אומרת אני אחזור בחזרה. את מוכרת לי מפנדה, אולי מהצ'יק פילה, אולי זה היה בסאבווי, אולי בסטארבקס קפה, ואולי זה היה בוונדיז לפני הסגירה, אולי זה היה בקוסקו על פיצה ושתייה. יש לך 1000 תכשיטים וקסם מיוחד ואני משתוקק אלייך, תקחי רק את אחד, נתפור אותך באייג'ל בסרום סולטן קרים, רק עוד דקה עם וירגו נמצא כבר מה מתאים. את מוכרת לי מסטארבקס, אולי מהצ'יק פילה, אולי זה היה בסאבווי, אולי בסטארבקס קפה, ואולי זה היה בוונדיז לפני הסגירה, אולי זה היה בקוסקו על פיצה ושתייה, על פיצה ושתייה, אולי מהצ'יק פילה, אולי זה היה מסברו, אולי מסטארבקס קפה, ואולי זה היה בוונדיז לפני הסגירה, אולי זה היה מקוסקו על פיצה ושתייה.